בשרת הזה יש 8 ג'מים שמביאים כוחות מיוחדים, כמו לראות כדורי אש, או לזוז במהירות האור. וכשנכנסתי לשרת הזה בידיעה שאני בין השחקנים הכי גרועים, ידעתי שאני הולך להשתמש בכוחות האלה בשביל להפוך לאיש החזק ביותר בשרת הזה. ובשביל זה נתתי לעצמי אתגר. אני אצטרך להשיג קיל עם כל ג'ם בשרת, בשביל להוכיח לכולם אחת ולתמיד שאני אהיה האיש הכי חזק בשרת. מה להגיד? כן, בליס, מתחילים. יצא לי... מה יצא לי? מה יצא לי? סטרנג! הג'ם שיצא לי הוא סטרנג' ג'ם. בין הג'מים הכי שבורים במשחק. כל קריט שלו מורידה בערך 2 לבבות, בגלל שהוא מקבל פרמנט סטרנג 2. והביליטי הכי שבורה במשחק, כל קריט בערך 5 לבבות. יצא לי בכללי פוף! תביא את הסטריים, זיירו, תביא את הסטריים אחרי זה. איך אני אביא לך? זיירו, אני יכול להביא את הסטריים, יש לי ספיד. איך אני יכול להביא לך? יש לי דאבל ג'אמפס, דאבל ג'אמפס. אין לי פול דמג'. יונתי עשה איתנו, כנס לגרופ. ואחרי זה הלכנו לחפש אין לך וילג'. דף פריידר. אתה הרבה יותר מהר. 3 צריך. וכשמצאנו וילג' עשינו טיפה גיר. ואז זה קרה. אוקיי, יש לי 2 וודס. יש לי 5. אומייגאד, מתתי. אוקס פיקטר! וירדתי מה? גם אינביס, אחי, זה שוב... למה זה שבר את כל איפה הבלוקים? כל הלוט? לא. איפה כל הלוט? אקספקט, רגע, לא איפה האינביז! פקו. לא. איפה פקו? איפה הלוט אבל? איפה הלוט? הוא יעשה לו רולבק, הכל טוב. יש לי הקלטה... לא, איפה הפקו הזה? שיסתגר פה. אני לא מאמין. אקספקט. ואז כמו תמיד, הלכנו למצוא בייסים. ואחרי כמה פורטלים, מצאנו את זה. והוא לא הצליח, נכון. כן, לא. אחי, מה יש לזה? כמעט טרקתי אותו מלא פעמים, אבל לא עשיתי את זה כי היה לי כוח. יש פה לקחתי וילג'. אחלה מנהרה, אבל מצאנו אני לא בייס, מבין, יש פה מצאתי דברים, גולד. מצאנו בייס. יופי, מה אם הוא הקורדים ריק, שלו? אז תעשו לו לוט רגע, יש מהר. פה אנשים. מי אתה מי? רואה? אז הוא לא ריק. מי? ראיתי ניימטג ועד הוא... הנה. ניימטג. הנה, A400, A400. זה אופן. זה אופן. אני מביא את הפוטים זה שלי. אופן, ים שניכם טומטם. לוקחים אותו לפי דעתי, שניכם ביחד לוקחים אותו. זה אופן. הוא עם ג'סט עמית, אבל הוא עם ג'סט עמית. תעשו לו זה לא. אופן. תעשו לו אופן, תעשו לו אופן. ששי, לא מדברים. תעשו אבל את הסיסמה. אי אפשר. אפשר להחליף. שקט. תלחשו. שהם ילחשו, אני יכול לדבר איך שבא לי. לא, אתה לא. כי זהו, נכנסתי לנדר בחזרה. אחי, למה גרופ פה לא אופן? זה קצת בעייתי. אופן זה הכי טוב. יא, אתה זוכר מה אוקיי, קרה אני- בסטרינג? אחי, אוקיי, אני שפרצו פה, עלינו אני בנדר? פה. טוב, אתה זוכר A400, מה קרה אחי. בסטרינג? אתה רוצה לקפוץ לא, עליו? צריך תקפוץ עליהם? אני באה. רק אם אבל יכול ג'סט להיות עמית שהם לא זה שם. אבל ג'סט עמית לא שם? אם הוא לא שם, אז כן. ג'סט עמית לא שם, נראה לי אז אונליין לא. אפילו. כן. אתה בא? טוב, אוקיי. מקסימום נברח. הם יאללה. בנדר אבל, ג'סט עמית בנדר. הוא נראה לי בנדר יותר. מקסימום נברח, אוקיי, כן. בסדר, אכפת לי. יאללה, יש לנו את זה. אם אתם מתים אני מלרביץ לכם. בסדר, אין לנו כזה הרבה דברים. אתה אינביז. חוץ מפול גיר, כאילו ברא. עם 3. מי? וגם יש לך כאילו. אינביז, כן. ג'סט עמית וארי לאסטרו, אנחנו לא אתם רוצים מנצחים את זה. שאני אביא את... ארי ארי אבל לאסטרוט. זה- להשתמש פאף. גם ג'סט עמית אה, אתה מה? רוצה? ללכת? אני בא. הם בורחים, אחי. הם בורחים? אז יופי. בואו ל-70 עד 1600. אני לא בא, בנדר? אני לא יכול. הם ברחו? מה הקורדים אוקיי. בנדר? שיט, אני נראה לי נפתחתי. אצטרף על הטריפ שלכם. איפה הם? מה הקורדים שלכם בנדר? אולי תחכו לי שם. הם ברחו. לשב את זה. אבל באיזה... ואחרי שחיכינו להם בבייס לטיפה, הם חזרו. הנה הם. אני רואה את ג'סט עמית. אתה בא, בוא. אני ימינה. מהבלוקים. שם. אני הנה לא הוא. בא. הנה הוא. הוא בורח. חוטפות. אני מהבלוקים. הוא אתם רוצה רוצים לחכות להילחם, לי? הוא רוצה להילחם. אם הוא הולך לקייב אנחנו לא נכנסים. הפאף לא עוזר להם בקייב ביי דה ווי. הוא עוזר לך בכאב, אתה יכול ליפול. הוא בורח, הוא אחרינו, אנחנו אחריו. מה הקורדים בדיוק? הוא אחרינו, זה אחד הדפוקים. הוא בורח, הוא אחרינו, הוא אחרינו. אני רואה את הפורטל. ואחרי טיפה הלוך וחזור, זה מה שקרה. הוא בלבה. עכשיו שאני חושב על זה, אין לי פייר, Let's אני go. מפחד למות ללבה. ואומנם לא קיבלתי את הקיל קרדיט, אז זה לא עוזר לסרטון שלי. אבל עדיין, הוא התאבד, הלכנו כל הזה, אבל לא.
יודע, כאילו, לא. אפשר את האנרג'י? ואז לפתע הקבוצה הכי חזקה בשרת קפצה עלינו, וידעתי שזו הזדמנות שלי להשיג את הקיל הראשון עם הג'ים. יש לי גאפ אחד. חצי דקה, אין לי גאפים, יש להם גאפים? יש להם גאפים? אני לא יודע, אני אני אכלתי לא גאפ יודע. אחד. יש לי 8. אורל מקבל קוק. אורל, אני יש להם פה, גאפים. אני פה. מה? יש להם גאפים, יש יש להם להם גאפים? גאפים, יש להם. יש לאורל גאפ. עזרא, זיירו. אני פה. אני עולה על ההר, אני נפל. איפה אני מת? שניים עליי. אני מת, עזרא, אני מת. אני על ספיד ראפר. סורי שאני איתי, כי אי אפשר לעלות על ערים מהר. מישהו יכול לבוא לטריידינג הול? יש לו גאפ. אני 40 בלוק, וואי. למה נפלתי מההר הזה? סמק. יואו, אני מת. לא, אל תמות. טוב, אם אתה מת, לפחות. אני מת, אני לב. אני בא, איפה? יונדי, תעזור לו. אני רואה אותך, אני בא. אני לא מהיר, אין לי פושים, אין לי פוטים או משהו. יש לי אני כל חושב הגב. לקפוץ, אני תופס. אני מת. הוא קפץ אחריך. אני גובה זמן. תמציא למה הוא קפץ. זה פאף ויס, פאף. יש עליי עוד מישהו, יונתי בו. זה כנראה ספיד טראפר אם יש לך עוד מישהו. לא, אני על ספיד ראפר. לא, זה אתה. הוא מנסה לעלות. הוא עולה. יש לך לו ובי? ספיד. אין לו סטרינג אבל אין לו סטרינג בוודאות. אני מת. אני אני לא מת. מבין שנייה. תברח, אין שם מים. הם באים שניהם עליך. לברוח? אני 2 על 1. אני על הראל. אני מכין מהר אורל. ובים. אורל עליי. אתה פוזי. הכנתי ובים. ספיד ברח. זה אומר שהורדת לו טוב, חיים, אחי. זה כזה מטומטם, KB2. שימו, ווב! לא, די לפגוע בי. דומיין. אל תיתנו לעשות צ'אנק. ראיתי את זה. נגמר לו הגאפים. אנחנו- ראיתי הגאפ, זה נעלם לו מהיד. אין לו דסטריידר. לא קשור, לפי ספיד. מה ספיד זה טוב לוואטר? אתה רוצה לראות איזה מהיר אני? תסתכל אותי. זיירו, אתה רואה אותי? זיירו. אחי, תשחק. תסתכל איזה מהיר אני. אני רואה. או רוצה לראות איך אני עוקף אותו וחוזר? נו, תהרגת. שים לו ווב. ווב, כן. בוסט. נייס. איך הוא לא מת? יש לאגים. הלגים לא נותנים לנו לעשות טריידים. הנה, תסתכל. אתה רואה איזה מהיר אני? כן, אורלי. קח בוסט. תרק אותו. אין לו. הוא עושה אופנט, מה? let's go! הראש. רגע, ראש. אני לוקח. אבל לא הרגשתי מרוצה מהקיל הזה. הרי אני צריך להוכיח משהו, ו3 על 1 לא מכריח כלום. אז הלכתי להשיג קיל שבאמת יוכיח את עצמי. יאללה. יופי. תאכלו גאפים? יכול, סבבה. 1000 פוט, יש לי אני גאפ. אוכל נודג'. יאללה, תאכל נוטש. נכון מאוד, סבבה. רגע, אני מקליט. אני לא מקליט. או, יאללה, או, בן. בוא. בוא, קפוץ על קטקס. מתן רע. הלו. מתוקתוקים. הוא מת. הוא עושה צ'אנק. לאן הוא אני- יקפוץ? ציפיתי לאיזה פור. אני פה על מתן, הוא עושה צ'אנק פשוט. הוא עושה לעצמו וויג, איזה גרוע. איפה שלב? מת. ברח ממני. מת. טוב, בוא תעזור לי על קטקס, אני חצי על אני הפיירבול. לא. אני חצי על הפיירבול. מי שאני יורה עליו את הפיירבול, אני צריך שתעצרו אותו בכבל או משהו ואני רואה את זה. סבבה. לא, מה אתה עושה? פגע בו נראה לי. אני עושה עליו את הזה של הנו פושנס. תעשה. וכן, אני צריך להיות טוב אבל עוד לא. עשיתי. רגע. אין לו פושנס. תנו לי לבד. קח. עזוב. תן לו. טוב, אז אל תיתנו לו לברוח, אני הולך ללוט של מתן. מתן פה.
אם אתה לוקח לוט, אז אתה הורג. הוא לקח את הלוט. מותר. מותר להרוג אותו, לקח לוט. אני רודף אחריו. ואיזה אנרגי, ואיזה אנרגי. איזה מטומטם, הוא פשוט לקח את הלוט. תשמע, אנחנו צריכים לספור כמה אלפות הוא משתמש, אסור יותר מ9. לקחת קצנה קרדיל, אני יודע את זה. מת. אתה בוא תעזור לי עם קטקס או לאקסו. מנגוי! עושה XP, אני עליו, אני עליו. פאקינג מים. זה אני האינביז. טוב, לא, תהיה חייב לנהר. הוא עשה לי נראה לי בקדריין, אני אחרי זה בודק את זה. לא, אם אתה עושה לתוך הפייר הזה, לא כאילו, ביי. לא, אני פה עליו. קטקס מת ב1,000,000%. גם מנגוי די לא. הוא בורח, אני עושה עליו שנייק. מה זה? בסדר. תעשה גם עליי בריפות לאינביז אחר כך. אל תעשה. אז 2 על 1, אז דיונתי. אני בא. הוא מוריד גם הרבה. סליחה להוריד. מלא, אני יודע. מוריד מליאנט אלפים. יש מצב שהוא עושה בייט לטראפ, יש מצב שהוא עושה בייט. כן, לא, אני לא. מנגו גם עליי, 2 כי על הם 1. אמרו שיש להם אני טראפים, בא. זה אהובה, אני עכשיו נזכרתי, הם אמרו שיש להם טראפים. נכון. לא, הם באו, הם רצו לבנות. לא. זה מקום שטוח. פרי גאפים, אחי, פרי גאפים, אפשר לשלב וזה רק למנגו גאפים. ולקחתי לקחת? אותם. כן. זה אומר שאין לו הרבה גאפים. נפרק את שלב. יש לו weakness. מנגוי כל הזמן בורח, הוא נראה לי בורח. יש לו weakness. עשית לי דריין. מצוין. זה לא אני, זה הוא. הוא מת! זר של... נכון, לא יכול להיגמר לך אינביז. הוא סמנט. יבוא אליי ויהיה לי חייר כזה. הוא סמנט. זה עושה לי בייט. כן, זה... הם רצים סתם ככה. תלך מהצד, אל תלך עליו בדיוק. אל קטקס. כן, זה פגע בו הרבה בשלב. כתב דריין? הוא די אוכל קוקו. טיפה XP של מלא. אם אתם צריכים גאפים, תפנו אליי, יש לי הרבה. אני מנצח את מנגו. קטקס רק בסיבובים, נראה לי תכף אני נגמר נצח את הדורה. שלב. אתה מנצח אותו? אני מת, אני צריך עזרה, אני מת. קטקס מרחיק אותי, אני לא יודע. אני מת אבל, תבואו. אני מנסה לבוא. אוקיי, שרדתי, הייתי לב אחד אבל. אז סבבה. תעשה אי הוא שם לפי לי לפני ותחזור שאני לקרב. שמתי. אוקיי, זה גם הקרוב. קטקס שם לפני שאני שמתי, ויש לו עוד מלא. וואו. אוקיי, גם אני צריך לסיים. מה איתנו? אני קושי משתתפו, אין שלב, אני יודע מה משתמש. גם יש לי פייר בונים שיש לך. אכל דריין? הוא אכל דריין. לא שם. אני אוכל 2 על 1. אני על קטקס. עוד שניה נגמר לי הוובים. אני אוכל 2 על 1, אחי. אוקיי, אני פה. הם שימו אלף, אבל אני לא מבין למה... אין להם עדיין את הסגירה כי אין להם אפגריידר. אומייגאד, אחי. דפקו לי דריין, אחי, אני שמתי פה. לא, דופקים לי כל שנייה ווב דריין, איזה מסריחים, אחי, הם שחקים. נכון. רגע, רק שנייה, מים. איזה מסריחים. זה בשלב הרי. כאילו, אני בא. שלב לבד עכשיו.
איך הם לא מתים? זה משהו באמת מוזר. אתה על מנגו איפה שלב? כן, אני לא מנגו. כנראה ברח. אני שאני לא שם לב פשוט לי. אני אנסה לברוח. שלב פשוט תפקיר אותו. לב. נייס? אקספקט, יש לך אינביז אולי להביא לי או... יש לך אינביז להביא אקספקט? אסקייפ טאנל? רוב הסיכויים, כן. בוא אני חשבתי שהוא ואחרי זה ניסינו לחפש אותם לעוד טיפה, אבל הם כבר ברחו. אבל כן, הרגתי את מתן בקרב שהיה 4-3, וגם השגתי את הקיל הראשון שלי עם הג'יימס טרנף. תפוזי, זה תפוזי. נשבר לו הצ'ספלייט, נשבר לו אורל הצ'ספלייט. מה? אז לאחרי עוד כמה קרבות שהטים שלי גנב לי את הקילים. ביי, ג'י. ואומנם לא השגתי קיל, אבל עדיין אני מחשיב את זה בגלל שאני השפעתי על הרבה קרבות בשנה. ואחרי שהשגתי את הג'ם לייף, שיפרתי אותו. בלייק. אפגרייד. אפשר להרוג? וישר אחרי זה, די הדימון, השחקן השני הכי טוב בשרת, ציע לי ולאקספקט 2v2. וברור שעשינו את זה. פוט. 100% עושים לכם קצת פרייד. רויס? עשה לי דישייבל? עושה לך? לא, כאילו, לאסטרו. אני נזהר מקראטים. ביי. מה? קיודי? איזי. די, אל קיודי, מי? נייס! פטר, פופיק! פופיק מת! יהודי, מה? פופי קיבל קיודי. אלק, אנחנו גרועים. אני בא. פופיק מת לפופיק? מה קרה? הם לא... זה כבר לא טובי דואן, אחי, זה כבר אמור להיות עכשיו טובי דואן. תכנס גם, נובה. לא, אני מחכה. אין מה, כי אז גם הם ייכנסו, רק אם הם ייכנסו שייכנס גם, אבל הוא לא מנצח 2-1. תגידי מתי לעשות לו ארטלוק, צריך לעשות... מה, הוא ניצח את ריבלוואן. עשיתי! אוי, זה לא שימוש טוב, הוא ברח, בסדר. אם הם מתערבים, אז אנחנו... No way, חשבתי בצעת אותי. לא, אף אחד לא מתערב. מה החלטת לך? זה היה 2v2. הוא מתערב. כן, אני לא בא, אחי, יש לי פייט. לא. שנובה יתערב, אחי, נובה כנראה. לא, מאור לא. נובה כנראה. מאור בן בוי. מה? לא, אבל גם ספיד ושניהם ייכנסו. אני ספיד נכנס. אבל מאור, אחי, אם מאור בא... מאור הייתי בקשיב. כן, גם מאור, אם זה יהיה 4-3, הם גם יותר טובים, אין לו. אין לי מה גם להשתמש בביליטי זה אחר. אני מסתכל אם הוא חוזר אני נכנס ואסור לו להיכנס. אוקיי, הוא מתערב. ספיטראפר יתערב. מה אתה מתערב? ספיטראפר. חבר את זה. חבר את הוואלד. מאור, בוא שנייה לצד. אוקיי, בעדו. זה ה-2v2. ואז של פופי. מה הסיכוי אם אתה לא נכנס לפייט הזה, אחי? תוכל לכבד. תיכנס? לא? תיתן לו ארטוק. תיכנס? כן או לא? עושה פה? קרס, אוקיי, לא משנה. קרס. קרס לנו. ספיטראפר. לבוא, אני מתחבר ובא. לא, אבל רגע. שחקן מלך חיגורים בשרת עם הכי גבוה. גם משחק. אני בדרך. גייז, לא, מה זה החרא הזה? למה להתערב? תגיד להם שאם הוא מתערב אני בא. פופיק אסור לך להתערב. נראה לי אם פופיק מתערב אני בא. בוא בכללי. אני גם בא. אני יכול לבוא.
לא, כמה קשה. לא, יואו, יש לנו תכלס אתה ספיד יכול. מי שם אותי, שומעים, מי שם אותי בוואן בוואן עם ספידראפר? זה גרוע רצח. לעשות לבוא. יש לי די טראומות עם ספידראפר. באמת? נייס. אתה חייב לעשות לו קיודי, חייב לעשות לו קיודי. אבל אני לא עושה עכשיו דברים לכל הסורות. זהו ככה, מה? לא היה לי זמן. אתה התערבת בטומיואן, אחי, מה זה קרה לזה? אני שומעת עוד איפה שכוח שלך, למה אין לי כוח אליו, בן זמן. למה אני בואן ויואן איתו? ספידראפר מת. אני בטוח. יש לי וויקנס 2. זהר, יש לו סטרינג מידיון, זה מוריד הרבה לברות. פורטל בערך 50. טוב, יש לך סטרינג, אתה אמור לקחת. למה פתחתי צ'סט? What the fuck is going on? הלאגים. זה לא שם לי את הגפל, כי אני חי, אבל הוא בא אליך, זיירו. אני די מת. אני צריך לעשות ריפורט. ספידראפר מת? אני בא. בדרך נראה. איך אתה חייב לפורטל? לא, כבר בוא אליי. אני הכי גרוע, אני על הפורטל. יש פורטל אחר. אני בא. אני בא... הוא עשה דאגרס. אתה רואה אותי? היי. אבל עם הלאגים האלה, אחי, אני לא דופק קריטי. שווה שזה 20 שקל. לא, זה מרגיש ככה. העונה הוא לא שידר. כנראה שם לא בוסר. זה רק 30 שקל. שיט, אני די אומייגאד, מת. הפאנקואים עוזרים לו. היה לו טראפ, יש לו טראפ. לספידראפר יש טראפ. זה עבד? לא, אני מפחד, אני לא יודע. זה אאוטנאמבר, אני נראה לי בורח. מה בורח? חייבים לקחת את הפייט. כן, כי... אין בעיה, הם קוראים גם למורדים גלס. אסור להם. אסור וורדן להם. גלס, לא הם הלאה, פרוטי. צריך גם. או שמורדים גלס אני מביא אטרפר. להם אני עושה ריפורט. את הטראפים. שלום. זה לא בת 10 לבבות, אחי, מה עליהם? כן, נכון. היה לי פייר ג'ים וישר הלכנו לספאם. לא היה לי זכין ליסור חדשה עם שרפה. אין לי אנביל, אין לי... תפסיק. אתה יוצר תוכן, הם לא יוצרים תוכן. הוא פה בגלל הפיירה הספציפית. אני בא אליכם, הוא די ברח. מיי דומיישן! איפה אתם? תעשו לו קוויק. סתם. זה ספידראפר. אני חייב עזרה ספידראפר. אקספקט, אתה חייב להיות עוד ספיד, אקספקט. יום ליד יפה, גייז, ליד יפה! מה אכפת מצד אני שם מיוט ליד בית. החלוק. פיירבול. מה פיירבול? הוא בורח, תחזור, אין טעם. לדעת מי הם לפי הג'מים. ברור. זהו, אני איתך. דומיין אקספנשן! הוא הולך מים. יש לו פרק. אני מים. אם זה הטראפ, הוא אכל בי, נייס. אני בא לעזור לכם. פרוטקט דרופ. מעדיף את הטכניק סאונד. קיי-פייט אני בליד. אני צריך את הקיל אבל בעיקר. בעצם נמצאתי. לא, לא צריך עזרה, אחי, אני עם ספיד פריים. אני יכול לעשות את זה. יש כמעט 2 לבבות פלוס. אל תיתנו לו לברוח, אתה עם ספידו, נו תשגר, שים ברקים אחי. ביי, ביי. ג'י. איזה גבר. ולמרות שהיינו כל כך קרובים להרוג אותו, הוא עדיין הצליח לברוח. ואחרי שהשגתי קילים הלייב ג'ים, קיבלתי את ההודעה הזאת. אני מצטער. אוקיי. אני מצטער על זה שהיית צריך לגלות את זה ככה. במשך 3 ימים האחרונים אנחנו לא היינו בבייס, לא עזרנו לך בקרבות ובקושי דיברנו איתך. ואני אגיד את האמת, זה לא היה הבחירה שלי. ב3 ימים האחרונים אני, יונטי ולארפיק בגדנו בך.
וכן, להמשך העונה, לצערי אנחנו לא נהיה יותר בטים. לא באמת עשית משהו, פשוט אנחנו מרגישים שאתה לא מתאים יותר לטים. וזהו, אני מצטער שבגדנו בך ככה.